ובכן, ברור שהפתיח בשבוע המאושר הזה הוא לגבי נפילתה של הכנופיה השלטת, איחוד שמונה הכנופיות השליטות, שעצם הקמת הכנופיה השלטת הוא המעשה הפוליטי הכי מושחת, לא רק בתולדות מדינת ישראל, אלא ככל הנראה בכל דמוקרטיה שהיא בעידן החדש של הדמוקרטיות, וגם ספק רב אם בדמוקרטיות העתיקות של יוון ורומא היה מעשה נבלה מושחת כזה, כמו הקמתה של הכנופיה השלטת בשירות האויב הערבי מבפנים, בדמות השורה שבנגב, שבגלוי חותרת להשמדתה הגמורה של מדינת ישראל כמדינה יהודית, מה שעושה את הכנופיה השלטת הזאת, כמובן, והסברתי פעמים רבות מדוע, ליודנראט. או למעשה גרוע הרבה יותר מכך. ובכן, כך. ראשית, צריך לומר, נתניהו לא רק שהוכיח שהוא ראש הממשלה הטוב ביותר שהיה כאן למעט מנחם בגין, אלא הוא גם ראש האופוזיציה הטוב ביותר שהיה כאן אי פעם. כי מנחם בגין היה ראש האופוזיציה מאז שתנועת החירות הפכה למפלגה השנייה בגודלה בכנסת, והכוונה לאחר הבחירות של תשט"ו 1955 למניין העקום, בו תנועת החירות עלתה משמונה ל-15 מושבים בכנסת, והפכה והחזיקה במושכות הללו כל העת עד שהגיעה לשלטון למפלגה השנייה בגודלה, ובגין ראש האופוזיציה. לקח לבגין, אם אנחנו נתחיל לספור מתשך, לקח לבגין 8 מערכות בחירות, 29 שנים, עד אשר עלה בידו לסלק מהשלטון את שלטון הסמרטוט האדום באמצעות הפנקס האדום. נתניהו הקים פה את האופוזיציה הכי יעילה, הכי מתפקדת, שבראש ובראשונה זה הגורם המרכזי להפלתה של הכנופיה השלטת מקום המדינה. לא הייתה אופוזיציה כזאת, מאוחדת, מגובשת, 52 ח"כים, למעשה 53, 53 ח"כים שהצביעו כאיש אחד בכל פעם שהם החליטו לעשות כן, והם החליטו ב-99% לעשות כן, למעט 2-3 מקרים שבהם הם הצביעו עם הקואליציה, עם היחדה, כאשר הם משפרים מאוד, ורק בגלל כך הם הצביעו עם היחדה, משפרים מאוד את ההצעות. המדובר אין בחוק האזרחות, ואין בחוק שמקנה מימון לא של שני שליש, אלא כפי שהאופוזיציה, כפי שהנגדה דרשה, 75% לחיילים לוחמים. לגבי מימון הלימודים האקדמיים שלהם. למעט שני מקרים אלה, האופוזיציה הייתה נחושה, מאוחדת באופן מוחלט. לא היה כדבר הזה. הכל מתואם, בהבדל מהיחדה, מהקואליציה. וזה מה שהביא לכך שסילמן הצטרפה, שאורבך אמר שהוא הולך להצטרף. אבל אי אפשר להתעלם מכך שכמעט כמו תמיד, בסופו של דבר, מי שמציל אותנו מהציפורניים המחרידות של השמאל הבולשביקו-פשיסטי והפוסט-יהודי והפוסט-ציוני, זה תמיד האויב הערבי, או מבפנים או מבחוץ. הפעם מבפנים. גנאים וגנאים וזועבי, הם אלה שהפילו
כל אפשרות לחוקק את חוק התקנות, את החלת החוק הישראלי על יהודים ביהודה ושומרון, דבר שהיה הקש ששבר את גב גמל התומעה של הכנופיה השלטת. אבל שוב, הבסיס לכל זה אופוזיציה מאורגנת, מצוינת, נחושה, שלא הייתה כמותה מקום המדינה. לא היה כדבר הזה. ושוב, הוכיח לנו נתניהו עד כמה כמנהיג הוא עומד עשרות דרגות מעל כל אחד בסביבה, הן בתוך הליכוד והן מחוץ לו. הייתי אומר, גוליבר בארץ הקמדים. אבל על מנת שהחגיגה הזאת תהיה שלמה, אני מצפה ומקווה בכל ליבי שבשבוע הבא הבולשביקו פשיסטים בהנהגת ערב במרכאות מחלל השבת בפרהסיה קריב יצליחו במזימה הבולשביקו פשיסטית שלהם לחוקק חוק יסוד. הם רוצים לחוקק אותו תוך 3 ימים, הבולשביקו פשיסטים המתואבים המושחתים האלה, ושאני מתפלל ממש שהם יצליחו, כי אין דבר שיבטיח יותר לגוש הלאומי 61 ו-2 ו-3 ו-4 וגם 5 מושבים בכנסת לאחר הבחירות, כמובן רוב שיבטל מיד את החוק הבולשביקו פשיסטי המתואב והמחלי הזה שהם זוממים, אין דבר שיבטיח יותר את ניצחון המחנה הלאומי בבחירות יותר מאשר חקיקתו של החוק המתואב והנהלך הזה. וכולי תקווה שהבולשביקו פשיסטים יצליחו במזימה שלהם. כולי תקווה, ממש כולי תקווה, אם כי למרבה הצער זה לא יעבור. זה לא יעבור. אבל חבל. ממש חבל. עכשיו, המשימה של המחנה הלאומי בבחירות הבאות עלינו לטובה היא זו. לסלק את הרביעייה המושחתת והרקובה, קרי שקד, בנט, סער ואלקין מהחיים הפוליטיים. לדאוג לכך שבכל רשימה שהם או חלקם ירוצו, לא תעבור את אחוז החסימה, לא תקבל כל אחד מאדם שמגדיר את עצמו כלאומי, וברור שמהשמאל הם לא יעברו את אחוז החסימה בשום פנים ואופן. זאת המשימה. כי אנחנו הולכים היום לבחירות אך ורק בגלל הצמד המושחת פוליטית, ושחיתות פוליטית זה לא שחיתות פלילית פוליטית, זה לא קבלת כסף ולא כל מיני דברים כאלה. שחיתות פוליטית זה לקרוא לעצמך איש ימין, כמו שאלקין וסער קוראים לעצמם, ולהעדיף ממשלה עם ווליד טאהא, עם ווליד טאהא, עם זועבי, עם אבתיסאם מראענה. זאתי שכשיש צפירה ליום השואה זה ממלא אותה עושר, כי זה מסמל רצח של 6 מיליון יהודים. איתם הנוכלים האלה הפוליטיים מעדיפים לשבת, ללכת לבחירות אפילו, אבל לא תחת נתניהו שכרגיל מקבל בכל בחירות בהפרש עצום יותר קולות מכל אחד אחר. אין אדם שקיבל בבחירות האחרונות אמון יותר גדול באופן ישיר יותר מאשר נתניהו עם קידומת 3. 7 מתוך 8 הכנופיות הפוליטיות הנכלוליות שהקימו את הכנופיה השלטת הם חד ספרתיות, והיחיד שאינו חד ספרתי קידומת 1. ולכן הקמת הממשלה הזאת
היא מעשה שחיתות שכמותו לא היה, וסוף מעשה במחשבה תחילה. המעשה האחרון שהכנופיה השלטת הזאת זוממת לעשות, זה חוק הנאשם. ואין כמו הדבר הזה שמלמד על השחיתות חסרת המעצורים של הכנופיות הללו שהקימו את הכנופיה השלטת, את סינדיקת הכנופיות האלה שהוליד את הכנופיה השלטת הזאת. אבל כל העסק הזה לא היה קם אילולי ארבעה אנשים בראש ובראשונה. בנט, שקד, שר, אלקין. אותם באמצעות הקלפי צריך לסלק אחת ולתמיד מהחיים הציבוריים במדינת ישראל. חובה לסלק אותם. ואני פשוט מבקש מכל אדם לאומי שמתייחס ברצינות להיותו אדם לאומי, לבל יעיז, לחלום אפילו, להצביע בעד רשימה כלשהי שהארבעה הללו או חלק מהם יהיו בתוכה. צריך ביום הבוחר, ביום הקלפי, לסלק את הרביעייה הזאת מהחיים הפוליטיים שלנו. אחת ולתמיד. להוציא אותם החוצה. ומכאן